אנחנו חייבים להסתמך על הרשימה המשותפת, גם אם יש לנו 61 חברי כנסת בלעדיהם. אני זה שהוביל את המהלך שאמר אין שום בעיה להקים ממשלה בתמיכת המשותפת. זה אומר שאתה תהיה מוכן להקים ממשלה המשותפת? כן, בטח. אנחנו חייבים, כי אין דבר כזה, ממשלה שתחזיק זמן לאורך זמן על 61 ח"כים. חייבים להסתמך עליהם. אתה שואל אותי אם אני מוכן ליהנות מהצבעות של, אתה אמרת, אחמד טיבי, אז אני וחברים אחרים שלו, אז אני אומר לך, אני מוכן ליהנות מהצבעות שלהם. אין סיכוי להקים ממשלה שלא תסתמך על המשותפת. אתה יכול לשתף פעולה עם הרשימה המשותפת בהקמת ממשלה הבאה? כן. כל אלה שמספרים סיפורים לציבור, ממלכתי, ציוני, מרכזי, אלה שטויות. הציבור זכאי שיגידו לו את האמת. מה, לפיד וגנץ משקרים? הם מתכוונים להישאר? אני לא. אני זה שאמר אחרי הבחירות השלישיות, אין לי בעיה להקים בתמיכתה ממשלה. משותפת בפנים? חד משמעית. אז מבחינתכם, תפקידי שרים לאנשי הרשימה המשותפת, יושבי ראש ועדה, אין בעיה. אני לא בונה כרגע, כן, אבל אני... אבל חלק מהממשלה, בוא תצוק לזה תוכן. חד משמעית, אבל אני לא עושה כרגע, לא מייצר כאן איזשהו מסור ומתן. אבל אתה לא פוסל אפשרות אני אומר לך את הדבר הבא, אנחנו נקים ממשלה, נשב עם כל מי שצריך כדי כן. שהממשלה... שאלתי לך שאלה פשוטה, בעל עד כן? המשותפת נגיע איתה להסכמים נקודה. הם פרטנרים להרכבת ממשלה? בוודאי שלא. הם פרטנרים, כן. השאלה אם חימום היחסים שלך עם המשותפת לא יצנן את היחסים עם רן. אני לא עושה דברים מאחורי גבם של שותפיי. אנחנו עובדים ביחד, אנחנו מתאמים הכל. אני לא רואה בזה בעיה, אני מספר לציבור את האמת. בלעד כן או לא? אני אומר לך, אנחנו נשב עם המשותפת. כוללת ישיבה עם אחמד טיבי ועם אני לא שוללת כלום על הפרק. בני גנץ ברצף פגישות פוליטיות בימים האחרונים. היום הוא נועד גם עם יושב ראש הרשימה המשותפת איימן עודה. לשוחח עמו על דרכים להעלאת אחוזי ההצבעה במגזר הערבי. גם שאלת ההמלצות ברקע. אני פומבית אמרתי שצריך להקים ממשלה בתמיכת המשותפת.